מי שעוזר לי, עוזרים לנו פה היום, זה עמוס כהן. עמוס כהן מצוות התקנון של כל העם, שהוא בעצם יישב על מסמך שכבר הוכן, ניקזנו מסמך ראשוני, הוא יישב על מסמך, ואתם תראו את המסמך משתנה מול העיניים שלכם, מאחורה, ואיתנו יושב חגי פולקמן, דוקטור חגי פולקמן, אני אציג גם את ערן לציון, ערן לציון הוא הסגן לשעבר של המועצה לביטחון לאומי, הוא ידבר על נושא המבקר בתור מבוקר, מטעם המבקר, וגם אחרי כל דבר בעצם יעבור הדיבור לקהל שנמצא פה. זה השלב הראשון, חוק השקיפות, הנושאים האלה עלו. עמוס יושב פה על המסמך. אנחנו מעבירים עכשיו סבב עם המערכת, מי שרוצה יכול להצטרף למערכת, יכול לדבר. אני מעביר קודם כל את רשות הדיבור לרפי, לראות אם יש לו תגובות, למי שיש מה להוסיף על הרעיונות שהוא עלו עד עכשיו רק. קודם כל רק מה להוסיף לדברים האלה, מוזמנים לבוא ולהציע דברים נוספים. ראשון, רפי, בבקשה. קודם כל רציתי לידע אתכם במה שקורה ביומיים האחרונים. חבר שלי, חבר שלנו, שהיה פה שבוע שעבר, בחור בשם מוטי לייבל, אדם שלוחם נגד משרד הרווחה, הוא נעצר אתמול לתשעה ימים, הוא וחמישה מהחברים שלו, על העובדה שהוא מפגין מול עובדות סוציאליות ושופטים בצורה, מה שנקרא, לא אלימה ולא כאלה דברים. רצו לתשעה ימים מעצר של סתימת פיות, ואני מפה אני רוצה לחזק אותו ואת החברים שלו. איך אנחנו עושים לו? ותיכנסו לתוך מה שנקרא הפייסבוק שלו, מי שרוצה שיגיד ויחזק אותו. אבל מה קורה איתו? אנחנו יכולים לחזק אותו רק בזה שאנחנו נגיע לבית משפט, כרגע שהוא יגיש ערר, לדעתי. איפה הוא כרגע? כרגע הוא עצור. אתה רוצה ללכת, אתה לא יכול לראות אותו, אתה לא עורך דין או תראה אותו. הוא עצור. לעניין מה שנקרא שחיתות, אני כאחד שהיה... שחיתות, לגבי הדברים שקשורים לשחיתות במדינה הזאת, כאחד שהיה שם 22 שנה, מי שלא יודע, הייתי קצין מודיעין במחלקת החקירות ברשות המיסים, ומה שראיתי שם ביחד עם החברים שלי ואני אחרון שמדבר, לא ראינו שם בכלל שחיתות, ראינו שם מאפיה בהתגלמותה. מאפיה שכל הממסד, אחד אחרי השני, מרמה של פוליטיקאים, שרים, ח"כים, שופטים, פרקליטות, רות דוד, כל הפושעים האלה, כולל מבקר המדינה, כולל היועמ"שים, כולם נותנים יד את תעשיית הפשע הזאת. לכן בדברים האלה צריך להילחם בכל הכוח, כי אתם צריכים להבין דבר פשוט. המדינה נכון לעכשיו בכלל לא שייכת לאזרחים שלה, היא שייכת לכל הפושעים האלה מלמעלה שעושים במה שהם רוצים יום יום שעה שעה, וזה לא משנה ליכוד מערך, כי כולם כזל בדרך, זה זבל וזה זבל. איך אתה נלחם? איך אני נלחם? אני יודע איך אתה נלחם, אבל התוצאה לא לענות, אתה לא טועה. אם אפשר אחי, בואו נהיה. אני רוצה רגע, בואו נעשה... תן לי לענות לו ואני אמשיך, ואחרי תשאלתי מה שאתה רוצה. יש לו כזה עמוד שנלחם כל הזמן. אני יודע. אתה צריך להבין דבר פשוט. לא הגיע לסוף. לא הגעתי לסוף, אני גם לא אגיע לסוף. כי כולם מגינים עליהם, אבל אני נותן מלחמה. אתה צריך להבין דבר פשוט. לשלוח את כל הבכירים האלה מרשות המיסים לבית סוהר, אפילו אם זה לחצי שנה ושנה, זה לא פשוט. את רשות המיסים ניצחנו בענק. רשות המיסים נכון להיום מתנהלת אחרת לגמרי ממה שהתנהלה בעבר. המלחמה שלי היום היא בכלל לא ברשות המיסים, היא במערכת המשפט ושופטים ובפרקליטים מושחתים. זה המלחמה. אני רוצה רגע, רפי יש לו עמוד ויש לו דף שכדאי לעקוב אחריהם, להיאבק בשחיתות, גם לכל מי שצופה בנו עכשיו בשידור ישיר. אני רוצה להתעסק בשקיפות, שקיפות של מבקר המדינה, מה אפשר לעשות ברמה של שקיפות של מבקר המדינה, היועץ המשפטי, פרקליטי וכדומה? קודם כל, בגופים האלה צריכים להיות אנשים ישרים שיוציאו את האמת החוצה, ולא משנה המחיר האישי שהם ישלמו, כי בלי העובדה שאנשים מתוך המשרדים האלה יצאו החוצה ויספרו לציבור מה שקורה בחדרים החשוכים, אף אחד פה לא ידע מה קורה. כי אם אני לוקח את ה-30-40 שנה אחורה, ותקנו אותי אם אני טועה, יצאו שני אנשים מתוך המערכת זו או אחרת, מערכת הופכת חוק, ויצאו החוצה והקריאו את החיים שלהם. זה ארליך קרנשטיף מהמשטרה, מי שזוכר, ועדת זיילר, שהוא שילם מחיר אישי כבד מאוד, ואני לא חוזר ממה שעשיתי ולא מעניין לי שום דבר. אם יש לי 107 תיקים פליליים, שיהיה לי גם 1,700 תיקים, אני שם עליהם זין, לא רואה אותם בכלל. זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי מבקר המדינה,
היום מבקר המדינה נמצא בהייפ עם כל הדוחות, צוק איתן וכל מיני כאלה, זה בסדר גמור. הפרשה היחידה שהוא לא נוגע בה, ב-15 שנה האחרונות, לא הקודם, לינדשטראוס, ואין לי בעיה להגיד את זה און קאמרה, איש מושחת מהיסוד, מהשפירה הזה, מושחת בפני עצמו, הם לא נוגעים בפרשת רשות המיסים בכלל. 15 שנה הם מתעסקים בכל דבר שיש, רק בפרשה הזאת, כשהוא קיבל שם ראיות, קלטות, מסמכים, על כל מה שאתם רק רוצים, הוא לא נוגע, כי הוא קשור לכל המאפיה הזאת. ואני אתן לכם שתי דוגמאות ברשותכם. כשאני באתי למשרד מבקר המדינה, הפנו אותי לאדם שהוא הרפרנט במשרד מבקר המדינה שאחראי לרשות המיסים. קוראים לו שלמה רצון. הוא שמע ממני ראיות, דיבר פחות או יותר כמה משפטים עם החברים שלי, קיבל קלטות, קיבל מסמכים, קיבל הכל. לא עשה שום דבר. לא הבנתי למה. התחלתי לבדוק למה, הסתבר שהבן שלו רונן עובד ב... רשות המיסים. מבקר המדינה שפירא. מבקר המדינה שפירא קיבל ראיות על אנשים שהם מה שנקרא מגורמי מאיגוד הכדורסל, שביצעו עבירות מיסים בסכומי עתק. הוא לא עשה שום דבר. הסיבה... עובד במשרד הסיבה. לא. הסיבה, המשרד שלו, קודם היותו במשרד מבקר המדינה, נקרא משרד שפירא. עוד שם שברח לי מהראש, שפירא, לא משנה, העורך דין שהוא היועץ המשפטי של איגוד הכדורסל, הוא השותף של שפירא במשרד עורכי הדין שלו. זאת אומרת, זו התעשייה הזאת, שאם אתה לא תדע מה קורה שם בפנים, לא יהיה לך שום שקיפות. אם אני הייתי מוציא את הדברים האלה החוצה לתקשורת שפרסמה את זה, אף אחד לא יודע שום דבר. דוגמה אחרונה בנושא הזה, אני מסרתי עדויות במשרד מבקר המדינה. היה תאריך מסוים שבו הם, מה שנקרא, אסור עליי למסור ראיות יותר. וזה היום שבו דיברתי בעדות מפורטת לפני עורכת הדין שרית תירוש במשרד מבקר המדינה בתל אביב ברחוב הארבעה. דיברתי על פרשת המחולה המוברחת של פעיל ליכוד, שביבי נתניהו בהיותו שר אוצר והאנשים שלו, מה שנקרא, עשו כל מיני קומבינות כדי שהבן אדם הזה לא יעצר, אותו עבריין מבריח. ברגע שהזכרתי בעדות שלי את השם ביבי נתניהו, שרית תירוש, שהיא לא בדיוק יוסן בולט, אם אתם יודעים איזה יוסן בולט, ברחה מהחדר כמו יוסן בולט, אלוף העולם ב-100 מטר. מאז אני לא יכול לדבר עם משרד מבקר המדינה בכלל. אז זה, אני לא קורא לזה שחיתות, זה המאפיה בהתגלמותה, ואני, יש לי עוד כמה שנים להילחם בהם, אני אלחם בהם עד טיפת דמי האחרונה. תודה. אני רוצה רגע... כל הכבוד על המוצר. מתוך מה שנאמר בעצם, ניר, אני לוקח מתוך מה שהוא אמר, דבר אחד, כלומר, השקיפות בנושא של קשרי משפחה ועבודה, שזה גם דבר, כלומר, עמוס, נושא של שקיפות בנושא של קשרי משפחה בין... נפוטיזם. תודה. ערן, בנושא של שקיפות? אני, יש לי את החוויות שלי, לא מרשות המיסים, אלא ממשרד ראש הממשלה והחוץ ומערכות הביטחון. ואני חושב שבמילה קצת יותר מקצועית, הסיפור מערכת התמריצים והדיסאינסנטיבס שמופעלים על עובד מדינה, כאשר הוא מזהה שחיתויות. ונכון להיום, מערכת התמריצים והדיסאינסנטיבס היא כזאת, שצריך להיות באמת, צריכות להיות נסיבות יוצאות דופן ואישיות יוצאת דופן, בשביל שהבן אדם יהפוך להיות מה שנקרא חושף שחיתויות. והאתגר הוא לייצר את התנאים, שבמקום שיעבו אי תמריץ, יעבו תמריץ. למי יש את התמריץ לייצר את המערכת מהסוג הזה? כמובן לאף אחד ולכולם. לאף אחד מגורמי הכוח ולכולנו כאזרחים. לכן לדעתי מה שצריך לעשות זה לחשוב במושגים מאוד פרקטיים. מחר בבוקר מישהו מזהה שחיתות בתוך משרד ממשלתי, מה יגרום לו לסכן את הקריירה שלו או לוותר על הקריירה שלו, לבגוד, אם משתמש במילה קשה, בחברים שלו, ולשרת את הציבור. בשביל זה החישוב עלות תועלת שלו, אין מה לעשות, לא כולם מלאכים. צריך לייצר חישוב עלות תועלת כזה, שהפוך את זה לכדי. ואם זה אומר, למשל, אני סתם זורק רעיון פרוע, שמישהו כזה יודע שבמידה ובסופו של תהליך מסודר ומבוקר, טענותיו ופעמות כנכונות, אז הוא מקבל לחשבון הבנק שלו מיליון שקל. זה סוג של תמריץ. אם הוא יודע שהוא מקבל, לא יודע מה, בית על שפת הים, זה סוג של תמריץ. אפשר לחשוב על תמריצים חומריים,
ולדעתי, אין מה לעשות, שוב, לא כולם מלאכים, זה דבר שיעבוד. אפשר לחשוב גם על תמריצים מסוג אחר, אבל אם אנחנו לא נמצא דברים שהם מאוד מאוד ישירים, ובסופו של דבר משפיעים לטובה על גורלו ועתידו של אותו אדם, אנחנו נמשיך להישאר סטטיסטיקה של שניים מתוך מיליון. זה בעיניי בתמצית האתגר. תודה. הנושא שלך דרך אגב עלה בפרק של חושפי השחיתויות, שזה תמריצים לחושפי שחיתויות. הנושא שהעלית זה נמצא שם כבר במסמך. אז המיקרופון עובר לקהל, מי הראשון שרוצה להוסיף דברים, להוסיף דברים, רעיונות, למסמך שנכתב. אני הקשבתי ביומה, ואני אתן לכם סקירה קצרה. אני למעלה מ-33 שנה מחוץ למערכת. הייתי בתוך מערכת, לא פה, גם פה וגם בארצות הברית. אני 33 שנה אאוטסיידר. לא משנה מה שאני לא עושה, באיזה תוכנית או באיזה רעיון שאני בא לגבי רעיונות קריאטיביים במוסדות הממשלתיים, משרים, לחברים, לפרלמנטרים, לאנשים שאני מכיר, אני לא מצליח לייצר אפילו אגורה אחת. גם ספרון שהוצאתי, ואני מכיר את אנשים של צומת ספרים, למשל, שאני לא רוצה להרוויח על זה שקל. אני לא נכנס למערכת, משום שאני לא במערכת, אני לא במאפיה. זה נכון שקיימת מאפיה, ואם אתה לא בתוך המערכת, אין לך גם סיכוי להיכנס למערכת. להילחם במערכת הזאת, אני הקדשתי לזה הרבה מחשבה וזמן, ויש רק דרך אחת, זה להוציא את הכסף מהידיים שלהם, זאת אומרת להחליף את הכסף בכסף חדש. אני נכנסתי לביטקוין, שהוא למעשה התשובה שנותנת לי את החופש ואת ההחלטה, ואף אחד לא יכול לגעת בי, לא הבנקים, אני נלחמתי עם הבנקים בנושא של הביטקוין, הם לא נתנו לי להמיר את הכסף, הם הגבילו אותי, עדיין הם עושים צרות. אני מנסה, אני בשלב האחרון, כי אם אני אצליח להוציא את המערכת של התשלומים הקבועים מהמערכת הבנקאית, אני מניח שאנחנו יכולים לנצח את הבנקים. אני נתקלתי עם מערכת רשות המיסים, עכשיו הם רוצים להטיל מיסים, מס רווחי הון על הביטקוין ועוד מע"מ על הביטקוין. פתאום גילו שיש להם איזה בור זהב, והסברתי להם שהם בחיים לא יגיעו לזה, כי זה מבוזר, זה לא בלי רגולציה, אין לזה, הם לא יכולים לתפוס את זה. ולדעתי, אם אנחנו נגיע במדינה שלנו למצב שהביטקוין יהיה מטבע שליט, אנחנו ננפל את כל הכסף השחור במדינה, והם כולם יהיו מובלים עם חבלים, משום שכל הכסף שלהם לא יושב בשום דבר. שמואל, אפשר לכוון אותך? אני ממש רוצה... אני סיימתי. תודה. אני רוצה לכוון את הדיון, כי הדיון כרגע, הנושא הראשון זה שקיפות. ביטקוין זה נושא כלכלי, ולכן, כאילו מי שמושב, בואו תחשבו באמת מה אפשר לייצר בנושא של השקיפות. אם יש לכם דעות על המסמך הזה, על מה שהוא עלה קודם, ואתה יכול בכל זאת לשים את המסמך לרגע, לעוד להם מול העיניים? הנה הסעיפים שעלו. שקיפות טווח קצר, שקיפות מוניציפלית, שקיפות טווח ארוך. עכשיו, אני אצלח ממש, אם יש לכם נושאים נוספים לשקיפות, אותם תוסיפו. למקד רגע את השיח. השקיפות יכולה להתקיים אם יש שני צדדים למטבע. אם יש צד אחד למטבע, לעולם השקיפות לא תתקיים. אם אני לא רוצה, אם אני צריך לשתף איתך פעולה, ואני לעולם לא אשתף איתך פעולה, נכון שהרצון שלי שיהיה שקיפות, אבל אם הצד השני לא רוצה, אתה לעולם לא תהיה שקיפות, אנחנו נמות ולא נקבל שקיפות. בכפייה, בכפייה. אם הצד השני לא רוצה, מופיעים עליו. שום דבר שאנחנו נעשה פה, ואם אנחנו נשתדל לעשות את זה דרך מחוקק, נסק, איש לא ישתף איתנו פעולה. זה סוף, זה לא יהיה. כמובן, גם המערכת המבצעת, כמו הממשלה, לא תעשה שום דבר, וכיוון שהם חוק, והם פטורים. ואז מגיע רות דוד, להישפט לפני החברים שלה, שיכולים להיות הבאים בתור, ברור שהיא תצא ללא כלום. לפני שהיא מגיעה לשופטים, מגיעה לחברים שלה, אז זה מה שאני אומר. קודם כל היא מגיעה לחברים שלה, שהם יכולים להיות הבאים בתור. בית המשפט שהם יוצאים של אותה הפרקליטות, אין בכלל מה לחפש. אז אנחנו יכולים לגלות, כן, זה אכן כן. ולכן, בית משפט, והשופטים יכולים לבדות ראיות כמו שהיה בדיק שלי, בידוי ראיות, בידוי כתב אישום, בידוי עת, זירת העבירה, וכאלה יש
עשרות אלפים. שום דבר, אין לך מי לדבר. הדרך היחידה זה לדבר מכיוון ששם מערכת התמריץ השלילי לא פועלת, וזה חוץ לארץ. אני לדעתי כל האצבע המאשימה הזאת, סליחה שאני פה, להם ושם, והם צריכים לעשות ככה והם צריכים לעשות ככה, חבר'ה תתעוררו, הם לא עשו שום דבר, אין להם שום אינטרס לעשות שום דבר, הם מבחינתם המערכת כמו שהיא עובדת משרתת את מטרתם, אין להם שום מוטיבציה. הדבר היחידי שבאמת אנחנו כאזרחים יכולים לעשות זה להתחיל להסתכל על עצמנו איך אנחנו משנים בצורה כזאת שאנחנו מתאחדים, משפיעים בצורה של שיתוף הציבור. שיתוף הציבור מתוך זה שהציבור אומר את דברו, זה המהות של הדמוקרטיה. מהות הדמוקרטיה זה רצון העם. רצון העם לא מתקיים בגלל איזושהי מערכת שהיא עושים עלינו איזושהי מניפולציה, אבל הדבר הזה הוא בבסיסו של הדמוקרטיה. בבסיסו של הדמוקרטיה זה רצון העם. היום עושים סקר של המכון לדמוקרטיה, של המכון לדמוקרטיה, ואומרים 95% מהתושבים לא מרוצים מהשיטה הקיימת. אז איזה דמוקרטיה זאת? אם 95% לא מרוצים ממשהו, אז זה לא דמוקרטיה, זה לא רצון העם. רצון העם... זה לא נכון. זו שנייה לוגית חמורה, אנשים במחנות הם יכולים להיות לא מרוצים, אבל אין דבר שהם מרוצים יותר ממנו. לא, אני מדבר על האזרחים. אם 95% ברגע שאני לא מרוצה ואין לי חלופה, אני אשאר עם מה שאני לא מרוצה. אז תיצור חלופה. לא, אתה נכנס לדיכאון. אין לך. אני רוצה רגע... זו מה כך פשוטה, כדי לשמוע ולדבר אתה צריך אוזניים ופה. יש לך אוזניים, יש לך פה, אז זה בדיוק העניין. אם הציבור יציג חלופה, כמו שאנחנו מציגים פה, של דמוקרטיה ישירה, של דמוקרטיה השתתפותית, ואנחנו מציגים חלופה, ומקבלים תמיכה מאוד גדולה בציבור, אז זה רצון העם, זה חד וחלק, זה לא, אין פה עניין של ויכוח. הוויכוח הוא גם אם רצון העם זה בהכרח הדרך הנכונה. לא תמיד יש לעם את הכלים. עשו גם סקרים שגילו בישראל, האם נכון לבטל את הכנסת, אז זה היה רוב מוחץ. הרי חייב שיהיה פרלמנט, כך או אחרת. זאת אומרת, לא תמיד גם ההחלטות הן ריאליות. אני גם לא בטוח שזה... האמירה הזו היא לא... אקסיומה. זה מה שאני רוצה להגיד. אני רוצה רגע עוד פעם, חכה... לא, מה שאני אומר דבר, נתון אחד שאומר ש95% לא מרוצים מהמצב הקיים. זאת אומרת, שזה לא משקף, המצב הקיים לא משקף את רצון הציבור. אבל הם גם לא מוכנים לעשות... אבל חכה, אתה מפקס אמור להיות, הלו דוקטור. נגמר הזמן, עוד דקה. אתם מבלבלים בין מה ואיך. קודם כל אנחנו צריכים להחליט מה אנחנו רוצים. אחר כך נדון איך להגיע לשם. שני דיונים שונים לגמרי. בינתיים עוד לא דיברנו על מה, כל פעם דיברתם על איך לא. אני אמרתי על שטר. יקיר, יקיר ממאבק הדולפינריום, ממאבקי חופים שונים, בנושא השקיפות. איך לא, איך כן? רציתי להתייחס לגבי השחיתות בעניין המוניציפלי. שם אני גם השקעתי הרבה שנים, אני מכיר את המערכות. שלושה דברים עיקריים. אחד, יועץ משפטי של העירייה. לא יכול להיות מצב שמי שמשלם לו משכורת זה ראש העיר. אני קשור לעתירה לבג"ץ, נגיד עסקת נדל"ן גדולה, כשבה נאמר בפירוש, יועץ משפטי לעירייה משקר. אמרו את זה בעדינות בגלל שזה ניסוח משפטי, אבל נאמר שם בצורה כזאת או אחרת, שיועץ משפטי של העירייה משקר. מנהל אגף נכסים. גם, אני אומר במרכאות, מעגל פינות. כלומר, יש פה שיטה שבה הציבור נפגע מכך שבסופו של דבר מי שמייצג אותו זה אנשים שמחויבים בראש ובראשונה לראש העיר ולאינטרסים שלו, לא לציבור. צריך לעשות את ההפרדה בין השתיים. אז ההצעה שלי קונקרטית, אחת, שיועץ משפטי, הצעה קונקרטית שמבקר המדינה, סליחה, מבקר העירייה, בכל, ויועץ המשפטי של העירייה, הם לא יהיו... עובדי עירייה. זה הגזבר. לא יהיו עובדים של ראש העיר. בדיוק.
זה או לא ימונו, לא ימונו מטעם. בדיוק, לא ימונו מטעם. זה אחד. דבר שני, זה כל הנושא של האופוזיציה. כיום למשל, אם אני לוקח לדוגמה את עיריית תל אביב, אין אינטרס להיות באופוזיציה, כי אין שום משהו שמתגמל אותם, ואז אתה אומר לעצמך, רגע, אם יש בעצם 31 חברי מועצת עיר, ורק שתיים אופוזיציה, אז המשחק הוא מכור מראש, אף אחד לא רוצה להיות באופוזיציה, אף אחד גם לא, אם מגלה שחיתות גם לא יילחם, כי אתה אומר, מה אני אעשה, אני אגבי שאילתה, ורק ראש העיר ידקלם לי שלוש שורות ואיפה אותי הביתה, צריך ליצור איזשהו מערכת שתיצור תגמול, כלומר, לחברי מועצה מהאופוזיציה, ועד שלא יהיה תגמול, אז השחיתות והרשויות המקומיות ימשיכו. כאן, שחייבים ליצור את ה... אני רוצה אחר כך להיכנס לתור של הדיבור. אני רוצה להציע משהו, מותר לי? בטח. לי יש בעיה אחת, כאילו, שנראית כאילו חופש הביטוי. העיתונות של ימינו, ניר העלה שקט על הנושא הזה, אבל לא תדבר תכלס, כי היום הדיון של חופש הביטוי למשל, מדבר איך לא לעצור את הביטוי של העיתון. אבל היום אנחנו רואים שהעיתון הוא גנוי, רק מקרה ביבי ומוזס. כלומר, תחשבו שבעצם הדעה שלנו... זה מה שאנחנו יודעים, מה אנחנו לא יודעים. יש הרבה דברים שאנחנו גם לא יודעים. עכשיו, הנושא הזה, אני העליתי אותו לשיחה באמת, חופש הביטוי של התקשורת עד איפה. האם יש מגבלות שצריך לנסים לחופש הביטוי של התקשורת? האם יש מגבלות של שקיפות שצריך להגדיר על שקיפות בין ח"כים, בין מבחרי ציבור ותקשורת? קיימים גבולות. יש גבולות בנושא הזה? סודות המדינה, למשל, זה גבולות... לא, אני מדבר על האם יש לשים גבולות בין השיח של חברי כנסת, שרים, מבחרי ציבור והתקשורת, למען לא להסיט את הדעה הציבורית לפי מה שקורה בין ההון לתקשורת וה... אני יכול להגיד לך שכל חבר כנסת או כל פונקציונר יכול לחתום על זה, הוא יעשה מה שהוא רוצה. הרי הוא יגיד לך, אני מסכים עם כל דבר שכתבת פה, ואני אעשה מה שאני רוצה. אז זה השלב הבא. אז השאלה שאני מעלה, אם אפשר רגע, בואו נחזור לדיון, זה פשוט חופש הדיון של התקשורת, אם מישהו רוצה להתייחס לזה בנושא של שקיפות של תקשורת, מה עושים איתם? רגע, שנייה אחת, אני רוצה להגיד, אתה ביקשת פה דברים... בנושא של שקיפות. לא, בנושא של... למנוע שחיתות. איך אני עכשיו העפתי את בנימין נתניהו מושחת, אני רוצה שראש הממשלה הבא לא יהיה מושחת כמוהו. התרבות, כל מי שדיבר פה, דיבר פה על שחיתות. זה שחיתות של הספרים, זה שחיתות של זה. אני רוצה לספר לך, כל מדינה מושחתת. גם בית המשפט מושחת, בית המיסים מושחתת. הכל מושחת. אתה. איך מוציאים את השחיתות הזאת, שלא תהיה בבא. אוקיי, אני חושב את כל המושחתים הביתה, נחלק להם את כל הרכוש, נחזיר אותו לעם, שלנו. אני לא חושב שיש בעיה עם השקיפות בין הפוליטיקאים ועיתונאים. הבעיה היא ש... כל העיתונות נשלטת על ידי בעלי הון גדולים. אתה צריך עיתונות שלא נשלטת, לא על ידי השלטון ולא על ידי בעלי הון. צריך מודל אחר. מודל שלא קיים עדיין. מודל אינטרנט. תראה, יש מודלים אחרים, אז אני יכול לתת לך דוגמה לאוניברסיטאות. מערכת האקדמית, זה נכון שהיא מקבלת כסף מהשלטון, אתה לא יכול להגיד שהם מדקלמים שם מה שהשלטון רוצה. אבל השלטון מנסה להשתיק אותם. רגע, מהתורמים לא מקבלת כסף. מה? מהתורמים לא מקבלת כסף. האקדמיה מקבלת כסף מהשלטון. ומהתורמים. יש באפרים, נכון? יש פילטרים. היא נותנת לגוף כזאת לחלק את זה. ולא סתם, אני לא סתם. אני אומר, גם בעיתונות יכול להיות דבר כזה. זה שאין היום, זה לא אומר שלא יכול להיות. אם זה לא הנושא היום של הדיון, אם זה היה נושא, הייתי נותן לך הרצאה 10 דקות, על איך לעשות את זה, אבל זה לא... אבל אין היום, כולל אוניברסיטאות. הצהרת הון שקיפות, דבר ראשון, הצהרת הון שקיפות, מי שהם עובדים אצלנו, אנחנו לא עובדים אצלהם. אנחנו צריכים לדרוש הצהרת הון ושקיפות. מי שעובד, נבחר ציבור, רוצה להיבחר, וולקאם, מה לנו נוסע, נבחר בך. תהיה כשר, הכל בסדר, אתה לנו הצהרת הון, יש שקיפות, יגידו לך. הרווחת אותם בכשר, שאין על הבריאות, אבל לא נגד העשירים שאין להם לבריאות, בעלי הממון, מי שהביא את הכסף ביושר, שאין לו בהנאה על הבריאות מכל הלב. ולא מצאנו מענה לחיזוק חיובי לחושפי שחיתויות. אולי ניתן להגן בחקיקה שמי שחשף שחיתות שחוסכת כסף לציבור יזכה לפיצוי כספי, שנגיד
חצי אחוז מהסכום שהוא חסך. פרס העובד המצטיין. והדבר הזה יקפיץ בבת אחת את כל האנשים שיושבים ונותנים לשחיתות לעבור לידם, יקפיץ אותם להתחרות על הפרס מי ידווח עליה ראשון. בצורה כזאת יגדל המוטיבציה לחשוף שחיתות. אבל זה אמרתי דבר ראשון. וגם אם אמרת את זה, זה לא היה ברור. אני לא שמעתי שאתה אומר פרס על החיסכון למדינה עקב חשיפת שחיתות. לא, זה מה שהוא אמר. לתת וילה לחוף ים או מלואה. זה נאמר. זה בדיוק ככה מידע. עוד נושאים. חברים, משהו עוד נושא בנושא השקיפות? יש עוד דבר אחד עם תלתונים במהלך התקה שלי. בעניין של תרומות, שיהיה יותר שקיפות על תרומות. שקיפות בנושא של תרומות. כן, כי היום נותנים תרומות לשתי מפלגות במקביל, ואז חבר כנסת הוא יותר נתון לגחמות של תורמים מחול גם. אני רוצה לציין על מה שאמר יקיר עכשיו. חוק השקיפות היום, אתם יודעים על מה מדבר חוק השקיפות היום? אם תחפשו חוק השקיפות, זה חוק השקיפות של העמותות. העמותות חייבות לדווח על מה שקורה אצלהן. אבל זה סעיף בחוף הים. כן, אבל מה קורה עם הדיווח המלא של המפלגות, השקיפות של החשבונות בנקים של המפלגות? מה קורה עם ההכנסות של המפלגות? נושא מאוד מאוד חשוב. ולמי הן חייבות את הכסף? כי אני אומר למשל שמפלגות כמו זאת שאלי אישה ניסה להקים, נפלאו חזק, הוא ברגע וחייב לאנשים מסוימים מיליארד. אני רציתי גם להגיד שדבר אחד שחסר לנו זה ממש הגדרה של מועצה לשקיפות שהיא חלק מהממשלה והתפקיד שלה לעבור על החוקים הקיימים, לראות במה הם שקועים, במה הם חסרים או במה הם לא השיגו את המטרה שלהם ובעצם מהווים עכשיו איזה בור שלוקח תקציבים ממקומות אחרים אבל לא משיג את המטרה. לדוגמה, אם אתה עושה חוק של מלחמה בסמים שאומר שכל מי שמעשן נגיד לוקחים ממנו כנס, מצוין. עכשיו, מה החוקים האחרים שנפגעים מזה, שמשתנים מזה, שאיבדו את התוקף שלהם, שצריך לבטל אותם בשביל להוריד מהמערכת את כל העומס שבגלל המחשב לא מצליח לרוץ מספיק מהר כי הוא מלא בתוכנות ישנות. מי מסתכל על חוקים שגמרו קריירה ושצריך להחליף אותם? חוק הנפט מאוד מיושן. למשל, חוק הנפט, יש חוקים שהכנסות נגובים בהם בלירות. כן, אף אחד לא ביצע מעקב אחרי החוקים שהוצאו בוועדת השרים לחקיקה. אנחנו כבר אמרנו מקודם שצריך להגיד מי הפיל את החוק, אבל גם היה צריך בשקיפות שם להגיד על כל חוק שמעלים שם להצעה איזה חוקים הוא בא להחליף, מי ייפגע כתוצאה מזה שהחוקים האלה נעלמו ומי ירוויח. אולי אתה רפי תצדד במה שאני אומר, בעיקר מהכיוון שלך, זה שאנשים מגיעים, בין אם זה חשיפה שחיתות או טענה, תלונה, החל מהמבקר וכלה בתלונה קטנה של בין אנשים, בין אזרחים תמימים, הרבה פעמים זה נסגר בכל מיני טיעונים הזויים, קרי, חוסר עניין לציבור וכו' וכו' וכו', או שמכסתכים את זה בצורה כזו או אחרת, אם זה במח"ש או בעוד גופים מהסוג הזה, ואני חושב שכל הטענות הללו שלא מגיעות לכדי דרכו ונעלמות ודוחות ולא דוחות ליחס, נכון יהיה לפרסם לפחות את הדרישות שלא התייחסו, ואולי אפילו את הטענה שעומדת מאחורי העניין הזה. לפחות הציבור ידע במה לא מתעסקים, ועם זה אפשר יהיה ללכת הלאה, בין אם זה בחקיקה פרלמנטרית ואחרת. ואתה אמרת, זה פחות, איך פחות חשוב כרגע, אני לא רוצה להיכנס, יש לי גם תשובות לזה, וידידי המלומד ציין את הדבר הזה פה יותר חשוב, מה שלא רשום בתקשורת מאשר מה שרשום, וזה בדיוק מבצרת של המשפט הזה, אבל להפוך את זה למשהו פרקטי, זה יכול באמת, צריך גם רגע לכבד ולתת לאנשים אחרים לציין. ובעניין הזה, אני חושב שזה יכול לעשות באמת שינוי משמעותי ולהביא פה אולי לאיזשהו צדק לפחות. במסמך הזה, להגיד איך זה צריך להיות ללא קשר למצב הקיים.
כי זה בסופו של דבר, זה לפתור את המצב הקיים, זה כאילו, זה הכל שם מסובך ברמות על. אתה לא תצא מזה. לבנות במסמך, מה צריכה להיות, אלה כללים צריכים להיות לגבי שקיפות. אלה כללים צריכים להיות לגבי כל נושא אחר, מתוך מקום שאנחנו לא מתייחסים למצב הקיים ולא מנסים לשנות חוקים, אלא בונים את זה מההתחלה. למי תלך עם המסמך הזה? תאסוף הרבה מאוד אנשים שיתמכו בזה. לעשות הצעה. העם נגד שחיתות, אבל העם לא יכול לנצח את השיטה הזאת. אני אגיד לך, העם יכול לא לנצח. חוץ מחמישה אנשים מהעם, אנשים לא יוצאים לרחובות ולא עושים שום דבר. רגע, רגע, רגע. 30 איש? 40 איש? תחייך, נו. במדינה הזאת רוב האנשים, לצערי, רוב האנשים לא מוכנים להחליף כמעט כלום. רוב האנשים מקליטים וכותבים וזה, מזדהים, אבל בסדר, אבל לא עושים שום דבר, לא יוצאים לכיכרות ולא כלום. כי הם יחזו ב-2011 ועד... תנו לו לדבר! אני אומר דבר פשוט, ושאלו אותי הרבה פעמים בתקשורת מה אני מציע, ואני אמרתי דבר פשוט, אחד שהיה בקורסים של המדינה הזאת ושמע את כל מה שמפריע למדינה מבפנים, הדבר הגדול ביותר שמפריע למדינה הזאת מבפנים, אני מקבל לממסד, זה צמתים וכיכרות, זה הדבר שהורג אותם. זאת אומרת, אם יהיה מצב שביום שבת, נקודתית, כל בן אדם יקדיש רבע שעה וישב בכיכר בדימונה וביוקנעם ובכל מיני כאלה וידברו על מה שקורה פה, אתה תראה שהמדינה הזאת תתהפך אחד על השני. זה הדבר היחידי שיכול לנצח אותם. עכשיו לגבי חושפי שחיתות במילה, כמי שחווה כמה דברים שעשו נגדי, אבל אני לא מצטער על זה, אתם צריכים להבין דבר פשוט. אין שום שיניים להגנה על אדם שחשף שחיתויות. בן אדם שחשף שחיתויות מקבל תגמול אחד, הוא מקבל צ'ק לקנות שיש בקבר שלו, זה הכל. אתה לא מקבל תגמול לכלום. זה שמבקר מדינה נותן לך הגנה שחושף שחיתויות זה לא מעניין. צריך להיות בן אדם במדינה הזו שהוא שופט, שיאכוף את הקטע הזה, שעושים צרות לאדם שחשף שחיתויות, וכל מעסיק שפוגע בחושף שחיתויות הולך לבית סוהר. זה הדבר היחידי שיכול להוות תמריץ, כי כסף, אני אומר לכם, לא מהווה תמריץ לחשוף שחיתויות בכלל, כי ברמה האישית לי מציעים 7 ספרות לסתום את הפה, ואני לא סותם את הפה, זה לא משנה, זה משנה. הדבר היחידי הוא לתת שיניים להגנה על חושפי שחיתויות. כרגע, כיום, אין דבר כזה בכלל. בשביל זה, אנשים לא יחשפו שחיתויות בכלל. אני מדבר על גופי אוכפי חוק. לא יחשפו שחיתות בכלל, כי אני חווה את זה על בשרי ברמה של שיחות עם אנשים. כשאנשים באים למערכות שלהם ואומרים שחיתות, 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 אומרים להם, תיכנסו ליוטיוב ולפייסבוק של רפי רותם ותראו מה קרה לו. אף אחד כבר לא חוזר לעשות שחיתויות, בניסיון. תראו, השלב הראשון בכל נושא שאנחנו אוספים זה בעצם איסוף רעיונות. יש לנו הרבה רעיונות שנאספו בתחום השחיתות ואנחנו נכנס אותן למפגש הבא. אני רוצה לעבור ברשותכם לנושא השני שהצבעתם עליו היום, שזה מבקר המדינה. זה בסדר לעצור רגע את השקיפות? אפשר לעשות, לגמור את הפרק הזה? אפשר תמיד לחזור על זה. אנחנו נחזור על זה בשביל שזה יהיה מסוכם לשפר.